הרוח הקרה של הבוקר חצתה את העמק, מברישה את פניו המאובקות של יעקב. אחרי דרך ארוכה מהבית שהשאיר מאחור, הוא ירד על העמק, שבו הייתה באר עתיקה. באר עם אבן כבדה על פיה, ושדות רחבים, המקיפים אותה כמו זרועות פתוחות. זה היה המקום שבו רועים פוגשים מים, ואנשים פוגשים את גורלם. יעקב עצר, הוא ראה 3 עדרים ממתינים סביב האבן, והרועים משוחחים בעייפות, עייפות של מי שמכירים את סדר היום יותר מדי טוב. מאין אתם? שאל, קולו עדיין מחוספס מן הדרך. מחרן, ענו, ובמילה אחת נדלק בו גיץ של תקווה. היודעים אתם את לבן בן נחור? יודעים? השלום לו? שלום. והנה רחל ביתו, באה עם הצאן. הוא לא הספיק להחניק את פעימת הלב שהאיצה בו, ומן המדרון ראה נערה יורדת עם הליכת שדה קלה. סביבתה נראתה לפתע בהירה יותר, כאילו השמש החליטה להשקיע עוד דקה אחת של אור, רק עליה. רחל, השם עוד לא נאמר בפיו, וכבר היה בה משהו מוכר, כמו שיר ישן שנזכרים בו בבת אחת. היא התקרבה, ומבטה היה שילוב של תום ומידת ביטחון שקטה. האם הזמן לאסוף מהקנה? אמר אחד הרועים. עד שיאספו כולם, נזיז את האבן, אמר אחר. יעקב הביט בהרף עין ברחל, ואז באבן, ובלי לחשוב, כאילו כל הדרך שעבר הייתה הכנה לרגע הזה, הוא פסק קדימה, אחז בשפת האבן הכבדה, והסיט אותה אל החול. מים רעננים פרצו החוצה. הוא השקע את הצאן של רחל, וכל תנועה שלו הייתה נדיבה ומדויקת. כשהרועים התפזרו, נשארו שניהם סמוך למים. יעקב הרים את עיניו. שמך רחל? היא חייכה. כן, ואתה? שמי יעקב. הוא בלע את הגוש האחרון שבגרונו. מבטה התרחב. הרגע קיבל רשרוש חדש, כמו עלים שנוגעים זה בזה ברוח. הוא התקרב עוד צעד, ובדמעות שלא ידעו שיגיעו, נשק לה, כהודיה לבשורת המפגש. שנה של בדידות, של פחדים, נמסה באותו הנשימה. בוא אליי, אמרה לבסוף. נלך אל בית אבי. ביתו של לבן היה מלא תנועה. ריחות בצלים וגבינות, חבלים תלויים, וקריאות קצרות של משרתים. לבן יצא אל החצר, פרס זרועותיו ועטף את האורח בחיבוק חם מדי, ומחושב בדיוק באותה המידה. עצם מעצמי, הוא אמר. תישאר, תעבוד איתי, ובביתנו תמצא מנוחה. יעקב מצא עבודה, אבל לא מנוחה. כי מנוחה לא נמצאת כשבכל ערב, אחרי שהסתיים היום, הוא מחפש בעיניו את צליל הצחוק של רחל. היא יצאה עם השחר לשדה עם הצאן, והוא, אחריה, מתקן גדרות, מפלס שקעים. כף ידם הכשירה את אותו מרחב, עד שנראה כאילו נברא מחדש. בימים הראשונים, הוא למד את היומיום של חרן. הבקרים שבהם האוויר חד כמו פרי, וזה עתה נקטף. הצהריים שבהם השמש מתעקשת ללמד סבלנות, והערב בו המדורה מציירת שיחות זהב על פני אנשים. ורחל, היא הייתה שם תמיד. היא לא דיברה הרבה, אבל כשהדברים נאמרו, הם היו פשוטים ומדויקים. בכל ערב שחזרו מהשדה, הוא לקח סכין קטנה וחרט קו דק על מות עץ שבידו. קו אחד לכל יום. מה אתה חורט שם? שאלה פעם. זיכרונות, הוא אמר, כדי שלא ישכח מה עובר בינינו. היא סובבה את המקל, עיניה ראו רצף של קווים. זה הרבה מאוד זיכרונות, היא אמרה. עוד יהיו הרבה, הוא השיב לה. זו הייתה אהבה שהעדיפה עבודה על הכרזות, מעשים על הבטחות. הוא מצא את עצמו קם מוקדם יותר, רק כדי להיות ברגע הראשון שבו היא הופכת צללים למעשים. בלילה אחד שבו הירח היה מלא, הם ישבו שניהם ליד הבאר, בלי מילים. המים השתקפו כמו עין שפתוחה לשמיים. יעקב, היא אמרה לבסוף, למה באת עד לכאן? כי חיפשתי מקום להיות בו אמת, הוא ענה, ומצאתי אותך. היא הורידה את ראשה, ואצבעותיה שיחקו בשולי המטפחת. אבי, הוא איש של סדרים וחוקים. גם אני איש של חוקים, יעקב חייך. חוק של לב אחד, לעבוד בשבילך. למחרת, כשהשדה לבש צבע של אחר הצהריים, יעקב נכנס אל לבן. לא בחינם אעבוד בשבילך, אמר בשקט.
אמור את שכרי. לבן יישר מבט של סוחר מיומן, המודד לא רק משקל של חיטה, אלא גם משקל של לבבות. לא טוב לתת את ביתי לאיש זר, הוא אמר לבסוף. אעבוד לך 7 שנים תמורת רחל, בתך הקטנה, ענה יעקב, והניח את המילים כמו איגרת חוב שאין עליה חתימה, רק אמת. 7 שנים. המספר נפל בין שניהם. לא שבוע, לא חודש. 7 מחזורים מלאים של עונות, 7 פעמים לראות את השדות מלבלבים ונקצרים. רחל לא אמרה מילה, אבל כשהוא יצא מן הבית, היא עמדה בפתח, וחיוך קטן עלה לה בזווית הפה. ההבטחה הכי ברורה ששמעה מימיה. השנים, כשהן טובות, עוברות אחרת. הן לא שועטות, הן נושמות. בכל אביב, יעקב מחדש את הגדרות, ובכל חורף הוא מתקן גגות כדי שהגשם לא ימצא לאן ליפול. הוא נהיה ידוע כאיש שמגיע ראשון ויוצא אחרון, שאינו מפחד לשאת שק כבד כשאחרים כבר עייפים. וברקע, רחל. ולמרות כל היופי, הייתה גם ציפייה. ציפור קטנה שכיננה בחזהו, דופקת כל בוקר במקצב שהלך והתגבר. לעתים, כשסיים לחרוץ את הקו היומי על המקל, ידיו רעדו מעט. הוא היה מרים את עיניו לשמיים, נושם עמוק ואומר לעצמו, עוד מעט, עוד מעט. היום האחרון של השנה השביעית הגיע כמו דלת שנפתחה בשקט. את הבוקר ההוא הוא זכר לנצח. השמש עלתה בצהוב בהיר. הוא עמד מחוץ לביתו של לבן, לבוש נקי, פניו חתומות, אך עיניו בוערות. באגודלו חש את חריצי המקל, מאות סימנים שיצרו שורה אחת ארוכה של אמונה. הוא דפק, הדלת נפתחה. באתי, אמר, כי מלאו ימיי, תן לי את אשתי, ואבוא אליה. רחל עמדה רחוק יותר, בצל העץ שבחצר, ועיניה כמעט בקעו דרך העלים. חצי חיוך, חצי תפילה, 7 שנים התעופפו, ונחתות ברגע. והנה, הגיע היום. חצרות ביתו של לבן התמלאו באור לפידים, בכלי נגינה ובאנשים שבאו לשמוח. לבן ישב בראש השולחן, חייך חיוך רחב על פניו, אך בליבו התבשלה מזימה עתיקה. הוא ידע שבליבו של יעקב בוערת אהבה עצומה לרחל, ולכן יכול לנצל את זה. באותם ימים, מקובל היה שהאחות הבכורה תנסה קודם. לבן לא רצה להפר את המנהג, אך יותר מכך, הוא רצה להרוויח עוד 7 שנות עבודה נאמנה. וכך, בליבו עלתה החלטה, לרמות את יעקב ולהכניס את לאה במקומה של רחל. בערב, כשהחופה נערכה, האוויר היה מלא ריח קטורת. צעיף כבד כיסה את פני הכלה כמנהג המקום. יעקב, עייף מההתרגשות ומהיין, לא הבחין בפנים החבויות. רחל, אשר ידעה על מזימת אביה, שתקה בכאב. ליבה נקרע, אך יראת אביה הכריעה אותה. גם לאה, אחותה הבכורה, נעמדה תחת הצעיף בחשש. ליבה מתערבל בין בושה לציפייה. המנגינות התנגנו, הברכות נאמרו, והחתונה נחגגה בשמחה גדולה. יעקב קיבל את אשתו לביתו, מבלי לדעת שהאישה שלצידו איננה רחל, אלא לאה. השחר עלה על חרן. קרני האור הראשונות חדרו אל תוך האוהל של יעקב. הוא פתח את עיניו, הביט באישה שישנה לידו, וליבו קפא. לא רחל, לא עיניה הטהורות, אלא פניה של לאה. הזעם בער בו כלהבה. הוא קם ממיטתו, פניו אדומות, הוא רץ לבית לבן. דלתות הבית נפתחו בכל החבטה, וקולו הדהד בכל חדר. מה זה עשית לי? למה רימית אותי? לבן לא הראה סימן של בושה. הוא הביט ביעקב בחיוך מתוחכם והשיב לו בקור רוח. לא כך עושים במקומנו. לא נותנים את הצעירה לפני הבכורה. זה מנהג המקום. אבל אם תעבוד אצלי עוד 7 שנים, אתן לך גם את רחל. הדברים נפלו על יעקב כרעם. 7 שנים של ציפייה, של אהבה טהורה, נגזלו ממנו בלילה אחד. הוא הרגיש מרומה, נבגד, כאילו הקרקע נשמטה תחתיו. לאה, שנכנסה אל חייו בלי שיחפוץ בכך, התהלכה בבית בין תקווה לחשש. ידע היטב שיעקב אוהב את אחותה, אבל ליבה קיווה שאולי עם הזמן יראה גם אותה. רחל, מנגד,
חשה כאב עמוק וקנאה צורבת. ידעה שיעקב אוהב אותה באמת, אך נאלצה לעמוד מנגד ולראות את אחותה מקבלת את מקומה. שקט כבד השתרר בין שתי האחיות, שקט מלא מתיחות, מבטים נוקבים ורגשות סותרים. יעקב, שיכל היה למרוד ולעזוב את המקום בזעם, בחר אחרת. הוא נשם עמוק, עיניו בוערות, והכריז בפני לבן, אעבוד לך גם 7 שנים נוספות, אבל אז תהיה לי רחל. וכך נקשר יעקב בכבלים של אהבה עזה. 7 שנים נוספות עמדו לפניו, 7 שנים של עבודה, של ציפייה מחודשת ושל תקווה שנדחקה קדימה. לאחר 7 שנים נוספות, וכפי שהבטיח לבן, גם רחל ניתנה ליעקב לאישה. הפעם, כשהתייצב יעקב תחת החופה עם רחל, ליבו דהר בעוצמה שלא ידע מעולם. 14 שנים של ציפייה התנקזו לאותו רגע. הוא הביט בה בעיניים שדמעו מאושר. סוף סוף, הוא לחש, הנה את. ורחל, שהמתינה בסבלנות מלאת כאב, חייכה חיוך עדין. היא ידעה שהדרך על האהבה הזאת הייתה מלאת קשיים, אבל עכשיו הם אחד. החגיגה הייתה גדולה, אך הפעם אווירה שונה ריחפה בחצר. שמחת הנישואין שהייתה עטופה ברגשות מורכבים, שמחה לצד כאב, אהבה לצד קנאה, כי עכשיו, תחת קורת גג אחת, חיו 2 אחיות, שתיהן נשים ליעקב, שתיהן חלק מעולמו. יעקב אהב את רחל בכל ליבו, אהבתו אליה הייתה יוקדת וברורה. אבל לאה, שהייתה הראשונה להיכנס לביתו, מצאה את עצמה נאבקת על מקום בליבו. היא ראתה שוב ושוב כיצד עיניו של יעקב מחפשות את רחל, כיצד חיוכו מתרחב כשהיא נכנסת לחדר. הכאב של לאה היה עמוק, אך במקום לעזוב או למרוד, היא נשארה איתו בשקט, בתקווה שילדיה יהפכו לגשר בינה לבין בעלה. והנה, בעוד שרחל נותרה עקרה, לאה ילדה את ראובן, ואמרה, ראה אדוני בעיניי, כי אתה יאהבני אישי. אחריו בא שמעון, ואחריו לוי. כל בן שנולד היה עבורה קריאה נואשת לאהבת יעקב. רחל חיכתה שנים ארוכות לילד, ובסוף אלוהים שמע את תפילתה. ילדה את יוסף, הבן שהאיר את חייה. ושנים לאחר מכן, בדרכם חזרה לארץ כנען, נולד בנימין. לידתו הייתה קשה, ומאז קולה של רחל נשמע לדורות. האהבה של יעקב לרחל מלמדת אותנו שהדברים היקרים באמת דורשים זמן, סבלנות ואמונה. לא כל מה שאנחנו רוצים מגיע מיד. לעתים הדרך ארוכה, אך היא זאת שבונה אותנו. יעקב לא ויתר למרות המרמה. רחל לא הפסיקה לקוות למרות הכאב, ולאה מלמדת שגם מי שאינו במרכז האור יכול להוליד ברכה. וכך, מתוך אהבה, מאמץ ועקביות, נולדו היסודות של עם ישראל. כי בסוף, האהבה שנבנית באמונה שורדת לנצח.